כניסת תינוק, וסוגרת את המנסה עליי. בסדר, אני עושה את זה רגע. הופה, זה למעלה. מקליקה פה. בסדר? עוד לא מהדקת. עכשיו, אני רוצה למשוך את זה אחורה, בשביל שיהיה לי נוח להדק. מעבירה את הכתפייה, מחפשת אותה, ומקליקה. עכשיו אני רוצה לסדר את התינוק בתוך המנסה, להדק אותה בפנים, אני רוצה לראות שהוא יושב כמו שצריך, ואני מהדקת, לוקחת את הכתפייה אחורה, ועד העודף של הבד, של הרצועה מגיע לי לכאן, אני מושכת אחורה, אותו דבר, לוקחת, מעבירה את הרצועה אחורה, מגיע לי לכאן עודף של בד, בזמן הזה אני מחליקה את המשקל של התינוק ביד שלי, ומותחת אחורה, מסדרת כאן בצדדים את הרצועה, מרחיקה מהצוואר שלי שיהיה לי נוח, ובעצם נותר לי איקס בגב.